יאללה, חבר'ה, עוד מעט קיקונס מגיע, דובי, איפה משה בטבע? זה מתעכב, כי ביקשתי שיהיה בתוך כל אחד משפט מעצים. טוב, בסדר, יאללה, סיוון, מה את עושה? מדמיינת את החיים אחרי יוניקורן. שטח בצפון, מותג ינות על שמי. אלעד! אלעד! כן, אני פה. יופי, אל תהיה פה. איפה לוקס? מישהו ראה את לוקס? היי לוקס. לוק, לוק לוק. אתה זוכר שיש לנו עכשיו את מסיבת היוניקורן, נכון? עוד שני היוניקורן. הולכים להשקיע בנו, אתה לא רוצה שידעו מי המוח מאחורי כל זה? בתנאי שאני יכול לעבוד משם. לא, פחות מתאים. שיהיה לנו בהצלחה, תחזיקו אצבעות. אהלן, מה נשמע? דובי, מה קורה? המפקדת? סיוון, תודה רבה על הפרחים ששלחת אתמול. די, נו, אתה יודע שזה כן, אני אוהבת אותך. האמת שאשתי הייתה בטוחה שזו המאהבת שלי. חור! מקסים. אוקיי, חברים, הגיע הזמן לראות אם הצלחתם. כחול, זה יוניקורן, צהוב זה ברבעון הבא. וואי, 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 איזה באסה. זה שחור. למה זה שחור? היה כיף, חברים, אני לא אשקר, אתם מתוקים אחד-אחד, אבל קיבלתי הצעה הרבה יותר טובה מהארטאטק הזה. אני עובר לפיסול לסתות ב-AI. שמעתם על ה-AI הזה? עוד מעט יוצא לזה שדרוג, BI. Better Intelligence. או, הנה, אני שומע את המסוק שלי מגיע. לא, אני חייב לעוף. ביי. רגע, האמת שאני חשבתי על זה קצת. אני אשמח לקחת את הבלון לילדה הקטנה שלי בבית. דוג, הכל בסדר, זה רק עוד שלב במעגל החיים של חברת הייטק מצליחה. מה הבעיה? אז נשיג משקיע. אהלן, כזה הארטאטק? הארטאטק, איך אפשר לעזור? נשמח שתקום מנשמה. ניסים, בוא, התחלנו. רעב, יש בורקסים. יאללה, שיקלשו. שיבזזו, שיקחו. איך גבר? חיים יפים. אתם לא יכולים לחכות עם זה שנייה? חלס עם זה. למה את היוניקורן? מה תעשו עם זה? טוב. תשמעו, הכל בסדר. אנחנו פשוט נצטרך לעשות כמה קיצוצים קטנים, אבל כאילו... מה? אלעד! אתה מפוטר! לנתק, לחבר. לנתק, לחבר, לנשום. לנתק, לחבר, לנתק, לחבר. לנתק, לחבר, לנתק. טוב, די, דובי. אי אפשר ככה. נשארו לנו 3 חודשים פה במשרד, אתה יודע שטנבוס התקשרו? נו, לפחות תביאים לחג יש. יש לנו חוב, והם בדרך לגבות אותו. את זה לא ידעתי. יופי. אז מהיום, אין כיסאות מסאז', אין פילאטיס מחשבים, לא מקעקע ב-5 ולא טאקו ב-3. בלי הטאקו טיוזדי? אי אפשר בלי הטאקו טיוזדי, זה ליטרלי היום היחידי בשבוע שלוקס מחייך. איזה מסריח בלי! זה נכון. אז מה אתה מציע? תכיר. חוסך כספו, יוזם אקזיטו. תחרות נושאת פרסים למי שחוסך בדברים הקטנים. בדברים הקטנים? כן, תחשבי על זה. לחסוך קצת במסגן, לשים תזכורת לחוות את האור, והכי חשוב, מי שחוסך הכי הרבה, יזכה בפרס. צריך קצת לעודד אותם עכשיו, את מבינה? דברים הקטנים, אתה אומר. עשית? לפרק לך? איכס, לא. על מה לחצת? לכפתור של האסלה. גדול או קטן? קטן. בטוחה. שמעת את זה? מזהה שזה ארוך? זה הכפתור הגדול. מצאת מיקרופונים בשירותים? תגידי לי... ביקשתם לך לחסוך, נכון? אז תחסכי גם במילים. תחסכי. תלמדי מילד. זה להיום? זה למחר. זה להיום, וזה למחר. יאללה, דובי, עוד רגע תלמוס מגיעים, מי זכה? טוב, אז הזוכה.
בתחרות, חוסך כספו, יוזם אקזיטו. הוא... אלעד בוכניק! אתה זוכר מאיתנו ב-50 שקלים מתנת טנבוס? תודה. תגיד כמה מילים. תודה רבה לכולם. אם אני כבר במעמד, אני חשבתי על רעיון שיוציא אותנו מהבוץ הזה. אני הסתכלתי על הנתונים, עשיתי חישובים ובדקתי את התרחישים וזה אשכרה אפשרי. הפתרון עולה... טוב, טוב, אלעד, שים את זה בתיבת הרעיונות של דובי. תקשיבו, נכון לכרגע, בזכות הרעיון שלי והמעמד של כולנו, הצלחנו לחסוך 7,000 שקלים ביום אחד. וואו. או, זה בטח חברה של טנבוס. שלום, כאן זה הרטטק, נכון? הרטטק. רגע, לא הייתם פה כבר בבוקר? היינו נשמה, מה לעשות? צריך להתפרנס. באנו לקחת את החוב הזה שיש לכם. סבבה, בדיוק סיימנו ישיבת תקציב. איך להעביר לכם? הצחיקה הזאת, לא קורה טוב את הקטנות, אה? יש לכם חוב של 7,000 שקל באוכל. והנה, תרשום, תרשום, בחינה. לא הבנתי, אתם לוקחים לנו גם את כל האוכל עכשיו? לא כל האוכל, בואי, רק מה שבתוקף. הנה, אלעד, ציצות ורוטב של אמא, טוב לנו. מה זה? לוקה, שיח, מה זה? שרצים? לא, ארמונים. וליד הארמונים? שרצים. אז לקחו לנו את האוכל, מה קרה? עדיין חסכנו 7,000 שקלים. מה זה? זכיתי, תראה. אנחנו בכיוון הנכון וזה מה שחשוב. כן, רק שמיקרופונים בשירותים עלו לנו 8,500 שקל. אלעד, אתה מפותר.